שולמית, לא נעים, אנחנו בגבעת שמואל. אני מתנצלת, כל גבעת שמואל ששמעתי. בואי אני אראה לך איך עושים את זה. ילדים משוחררים, כאלה שיצאו לחופש הגדול ולא ביטלו ולא חתמו על עצומה. חבר'ה, אנחנו צועקים עכשיו חזק. ואז אתם עונים. חזק חזק. יותר חזק. הרבה יותר. הכי חזק. ככה עושים את זה עכשיו כולם. הם קופצים במקום. אני הולכת להביא את העצומה. אז תביא, אנחנו לא אני אביא ואתה תחתום עליה. זה כמו ככה, זה משתלט על המדינה, זה אנחנו לא מחכים להזמנה. עומד למעובה, כולם עוזבים הכל ונכנסים למסיבה. שומעים שהטלפון לא חופרים יותר מדי, כאן נכנסים לקצב או שביי ביי ביי. זה הדבר האמיתי כאן, זה מה שחם.